ממש. שלום שוב, חזרנו אליכם. חייב לזיז את זה. קליקו, הדלקת. אז היה לכם גם ככה משוב שני, מושב שני, והיה לכם ככה עוד הזדמנות לחשוב על דילמות וסיפורים שלכם מהעבודה על הנושא של החזרת הילד וכל מה שעובר בתוך התהליך הזה. ואנחנו נשמח שוב לעמוד לרשותכם כאן, לשקף את הסיפורים ואת הנושאים שמעסיקים אתכם בימים אלו. אז מי רוצה להיות? איך קוראים לך? קוראים לי טל, אני סטודנטית לעבודה סוציאלית בשוסטרמן. ויש לנו ילד שנמצא במרכז חירום, שהכיוון הוא חזרה הביתה. כמובן שהעבודה היא גם עם ההורים, גם עם הילד. והדילמה באמת שעולה היא אל מול הרצון של ההורים, ודיברנו על יכולת הורית ומסוגלות הורית להחזיק אותו ולתת לו את אותה סביבה שנתנו לו במרכז, והוא הצליח להתארגן שם, כשהאימא כלפי חוץ אומרת שהיא רוצה אותו, אבל אנחנו רואים שהיא גם מאוד דוחה אותו, שהיא מאוד מפחדת מהחזרה שלו הביתה, ויש קולות קצת מנוגדים של ההורים, שאבא מאוד רוצה אותו בבית, האמא קצת חוששת מהחזרה שלו. את יכולה להגיד לי, נגיד מנקודת מבטו, מה הוא רואה, מה הוא מרגיש? הילד רוצה מאוד לחזור הביתה, אבל יש את הרמה המילולית והלא מילולית, והוא מרגיש את התחושות האלה מהאימא, שאולי היא מרגישה שהיא לא תוכל לעמוד בתוקפנות שלו. וזה גם מקשה עליו. בן 11. בן 11. אוקיי. בסדר? נראה את זה כבניית. מה? מבקשים שתספרי עוד קצת על שתספרי על התחושה שלך מול הסיטואציה הזאת. זה באמת דילמה. מאוד קשה לדעת מה יהיה נכון עבורו בעתיד. אני כן מאמינה שגם לא רוצים לאכזב את הילד, והוא עושה כל כך הרבה ניסיונות באמת להתאמץ להיות ילד טוב כדי לחזור הביתה, שזה הכל שלו, ושלי הוא כל די אמביוולנטי. מבחינת באמת לראות אותו בעתיד, מה יהיה לו יותר טוב. תודה. אוקיי. אז זה בניה. בואו נראה. המון המון זמן מתאמץ להיות ילד טוב, כי אם אני אהיה ילד טוב אני אקבל מתנה, אני אקבל את אבא שלי ואימא שלי במתנה. אני רק צריך לא לעשות שטויות ולא להשתולל ולא להתפרע. אני כבר המון המון זמן מנסה להיות אימא טובה, אני ממש ממש משתדלת. אני רק צריכה לקבל אותו, לא לכעוס יותר מדי, לא להתעצבן. תחזירו אותו כבר. כל מה שאני צריכה זה להיות אימא טובה. תחזור הביתה כבר. אני מאוד מתאמצת להיות אימא טובה. כבר הרבה זמן. אני כבר המון המון זמן מנסה לעשות את ההחלטה הנכונה ולדעת מה נכון ומה טוב ומה יהיה. איך את זה אני יכולה לדעת מה יהיה? אני מחכה לך. אני בא. אני בא, אני באמת מתאמצת להיות אימא טובה, אני אהיה אימא טובה. אני אהיה אימא טובה. אני צריך להיות עם המשפחה שלי, כי הם אוהבים אותי והם רוצים שאני אחזור. וגם אני מאוד רוצה. אני נעשה עוד הערכה אחת אני אהיה אימא טובה. אימא? אני אהיה אימא טובה. אימא? לא יכעס. אימא? לא ארביץ. אני לא אצרח. אימא, אני כבר ילד טוב. אני לא אברח ממנו. אימא, אני כבר לא עושה את הדברים שעשיתי פעם. אני אהיה אימא טובה. אני מתאמצת.
מתאמצת, אתם לא רואים שאני מתאמצת להיות אמא טובה? כי אני יודע שאם אני, אם אני אתאהב לא טוב, יחזיר אותי לשם, ואני לא רוצה לחזור לשם, אני רוצה לבוא הביתה, אמא, אז אני מבטיח להיות ילד טוב, אני אעשה את כל מה שאת אומרת, אני אשטוף כלים, ואני אעשה כניסה, ומה שאתה... ומה יהיה אם הוא לא יהיה ילד טוב? מה יהיה אם הוא לא יהיה ילד טוב? מה אז תעשי? מה יהיה אם הוא לא יהיה ילד כזה טוב? שיבוא כבר. אני בדיוק עושה משהו, אני מאוד עסוקה, אני בטלפון. אנחנו נדבר על זה אחר כך. זה מאוד חשוב, עכשיו אל תפריע. טוב. תכף נקבל החלטה, תכף, עוד, עוד, עוד. תכף נחליט. אני מרגיש שאני... מה יהיה איתך? הולך בגשר ואני תקוע פה באמצע. יותר טוב לך לחזור לאבא ואמא, או לא? אני רוצה. אני רוצה מאוד. לא יודע מה הם רוצים, אבל אני רוצה. תכף נגמר לנו הזמן וצריך להחליט ו... רגע ככה, רגע ככה, רגע ככה, רגע ככה ו... תודה. טל? מאוד מורכב, ובאמת על ההשלכות לעתיד, גם לא לראות את הרצון הרגעי הזה, או... קשה. תודה. תודה. אמא, את אוהבת אותי? יהיה לנו איפה לאכול. הנה, הכל, בגדים, יש, יש, יש הכל. אמא. יש, הבית מוכן, יש. אני מאורגנת, אני גם זה, תהיה לי גם עבודה. כן, תהיה, תהיה. הנה, אני מדברת, הנה, אנחנו בסדר, הכל בסדר, יש. זהו, בסדר, או, לוכלך, הנה. אמא. כן, הנה. אמא. תתחילו לעבוד על... הכנתי הכל. הכל מוכן בשבילך. אמא. הכל מוכן בשבילך. בוא. אמא. כן. בוא. מה אתה עושה?
אני רוצה אותך אצלי. אני רוצה, אני נלחמת עליך, בוא. אני הכנתי הכל, בוא. בוא, אני רוצה אותך אצלי, בוא. אמא? אני הכנתי הכל. הנה, אתה לא רואה? כן, אני הכנתי הכל. הכל יהיה לנו טוב ביחד. את רוצה? מאוד. אני נלחמתי עליך כל כך, בוא. בוא, בוא, בוא. בוא, בוא, בוא. אמא, אני יכולה להיות אצלך קצת? אני קצת אצל אמא שלי עכשיו. היא רוצה, היא רוצה, היא מאוד רוצה. תודה. רק לסיום משהו קטן. אז שוב, אנחנו צריכים לסיים, והפעם באמת ניפרד, אבל אנחנו כן נבקש מכם כותרות של מי שרצה לספר סיפור ולא כותרת קטנה. אוקיי, טוב. אז אנחנו ניפרד במשהו קטן, ותודה רבה. שהזמנתם אותנו, ושלקחנו חלק בזה. ובהצלחה, עם כל ההחלטות הקשות שאתם צריכים לעשות. מתנת פרידה. מתנת פרידה. לסימולטור, לסימולטור. בואו. וואו, צ'רלי. ארבע. אפס, אפס. שלוש. חמש. שתיים. אחת. ממריאים. ממריאים. הכל כל כך נראה טוב פה מלמעלה. מתרסקים! פה בחממה. הכל בסדר. יופי, אפס, אפס, חמש. הוא לא הסתדר. לא. אבל צריך לתת לו את הכרטיס רכבת. שילך לגורלו. כיוון אחד, להתראות. להתראות, להתראות. זה היה ברור שהוא יחזור. זה ברור שהוא צריך לצאת מהבית. בשביל מה לעבור את כל הדרך הזאת? זה הרי היה ברור. כי הייתה התקדמות. היה תהליך. קרה משהו. נכון, היה תהליך. קרה משהו. ואני מאוד מתגעגעת לכל החברים שלי שם. ואני רוצה לדעת מה שלומה, והייתי רוצה גם לבוא, לחזור, אם אפשר. קצת קשה פה בבית. אני מבקשת. צריך לשמור פה על גבולות, כן? לשמור על גבולות. בגלל שאתה לא אוהב אותי? בגלל שאתה לא אוהב אותי? לא לשמוע על המניפולציות האלה. אני יותר מדי קשוח בשביל זה. אתה לא אוהב אותי, בגלל זה אתה לא מרשה לי. דוחה. אף אחד לא אוהב אותי. דוחה. אף אחד בעולם לא. כי את דוחה? במסגרת. אני רוצה, אני רוצה את ביתי. שהיא תבוא הביתה. שהיא תבוא. אני רוצה, אבל אני לא יכולה. שהיא תבוא. אני מאוד רוצה. אני עושה את כל המאמצים, אבל אני אהיה אימא טובה. אנחנו נבנה מערך תמיכה פה, ומערך תמיכה שם. מערך תמיכה בילד, מערך תמיכה במשפחה. נכון. אוי. ואז מה יקרה? אני אשתדל להיות אמא טובה דייה. אני אשתדל להיות ילדה טובה דייה. אני אשתדל להיות עובדת סוציאלית טובה דייה. אמא! ונקבל את ההחלטה טובה דייה. יש כזה דבר? מה יקרה שאני צריך לעזור? כל זה נשמע. את אוהבת אותי אמא. אמא! לשחרר או לא לשחרר? להחזיק או לא להחזיק, לשחרר, להחזיק, לשחרר, להחזיק, לשחרר, להחזיק, לשחרר, להחזיק, לשחרר, להחזיק, לא לשחרר, להחזיק. תודה רבה. תודה לסטיב, לפזית, לניר, לזוהר ולשני. תודה רבה שהזמנתם אותנו, שיהיה לכם המשך יום נעים ו...
תודה לאיילת. תודה.